חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, וזה סרט על שיפוץ תקרה בסלון, תיקוני טיח מתקלף, טיפול בברזל חלוט, עבודת שפכטל וצבע. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing, so get a good job. כאן יש לנו תקרה שצריכה לעבור שיפוץ של טיח מתקלף. מה שאתם רואים, כל הפיצוצים האלה זה טיח שהתחיל להתפוצץ עקב ברזל חלוט שנמצא בתוך הבטון. ברזל התחיל להתנפח והתחיל לשבור את הטיח. עכשיו אני מנקה כל הטיח רופף, כל מה שמתקלף אני מקלף. עכשיו לוקח מולטי-טול של מקיטה וחותך גם קצת מהחומר החזק. ככה כאשר אני שם חומר חדש, אני רוצה שהוא יתפס על חומר חזק בלבד. בעצם זה כמו רופא שמנקה את הפצע, אז הוא גם מוריד קצת מהבשר החי. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until... עכשיו עובר עם פטיש גומי ונותן מכות בטיח ומחפש אם יש מקומות נוספים איפה שטיח התנתק מהתשתית. במידה ויש מקום איפה שטיח התנתק מהתשתית, אנחנו נשמע צליל חלול. עכשיו עם משחזת זווית ומברשת פלדה עובר על הברזל חלוט ומנקה אותו מחלודה. המברשת מסתובבת במהירות, חשוב לשים משקפי הגנה, אוזניות, הגנה על דרכי נשימה וכו'. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build... עכשיו עובר עם מברשת פלדה גם על כל הטיח שקילפתי ומוריד את החול. הטיח רופף מפריש חול, אז חשוב לעבור עם מברשת פלדה ולהוריד את כל החול החלש. עכשיו עובר עם מברשת נקייה ומנקה את כל החול וכל האבק. אז כל החומרים שאנחנו צריכים זה טיח פיניש A של אורבונד, שפכטל רוקבונד של נירלט, בונדרול סופר לחיזוק תשתית וסיקה מונוטופ 910N לטיפול בברזל חלוט. זה בעצם חומר מאוד חשוב. עכשיו עובר עם הבונדרול על התיקונים, מורח בונדרול. בונדרול נדרש לחיזוק תשתית, הוא נספג בתוך התשתית ומחזק אותה מבפנים. בעצם גם אחרי מריחת בונדרול, שטח לא מפריש חול וכל החומרים הבאים יכולים להתאפס כמו שצריך. כאן מרחתי את הבונדרול על כל התיקונים, וזה בעצם כל התיקונים שאנחנו רואים אחרי קילוף, אחרי ניקוי, אחרי בונדרול. יש המון תיקונים בכל התקרה, וכמעט כל התיקונים האלה קרו עקב ברזל חלוט שנמצא בתוך הבטון.
עכשיו אני מורח סיקה 910 מונוטופ על הברזל חלוט. סיקה בעצם מונע חלודה מחדש, ובנוסף סיקה גם משרת אותנו כחומר מקשר בין טיח לברזל. אז בעצם סיקה זה חומר מקשר בין טיח לברזל וגם מונע חלודה. חומר מאוד חזק וגם חומר מאוד חשוב בתהליך הזה. בסך הכל אני עשיתי 2 שכבות של סיקה מונוטופ 910. ועכשיו אני מורח טיח גבס פיניש A של אורבונד על התיקונים. תשימו לב שאני משתמש פה במרית קטנה, ככה שבאמצעות מרית קטנה אני יכול למלא את כל השטח של התיקון כמו שצריך. אם הייתי לוקח מרית גדולה, יכול להיות שלא הייתי מצליח למלא את השטח התיקון כמו שצריך, והיה שם איזה חלל ריק אחר כך. אז לכן אני משתמש במרית קטנה בשביל למלא הכל כמו שצריך, שכל השטח של התיקון יהיה מלא לגמרי. וככה זה נראה בשלב הזה אחרי טיח גבס פיניש A. עכשיו אני עובר עם מרית נקייה ומנקה את השטח התיקונים מכל מיני גרדים, פסים וכולי ושאריות של החומר, זה אחרי ייבוש מלא. ועכשיו אני מורח שכבה של שפכטל, זה שפכטל רוקבונד של נרלט. אחרי ששכבה ראשונה של שפכטל התייבשה, מורח שכבה נוספת של שפכטל. למה אני עושה את זה? על מנת לטשטש את כל ההבדלים בין שטח שתוקן לשאר השטח. ככה שאחרי תיקונים, אחרי עבודת צבע, אנחנו לא נראה את ההבדלים.
ועכשיו אני מבצע שיוף שפכטל אמריקאי. כאן אני משתמש במלטשת מירקה, מחוברת לשואב אבק, רשת ליטוש P180. אם אתם רוצים, יש סרט סקירה על המלטשת הזאת, סרט נמצא בערוץ שלי. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows. ועכשיו אני מורח בונדרול על התיקונים בלבד. תשימו לב, אם אתם הולכים לצבוע תקרה שלכם בצבע סיט, נגיד אם תקרה שלכם צבועה בצבע סיט, אתם צובעים אותה בצבע סיט ואתם לא עושים בונדרול לפני, כי צבע סיט לא אוהב בונדרול. אם תקרה שלכם צבועה בצבע אקרילי, כמו פה כל התקרה צבועה בצבע אקרילי, אז לפני צבע אקרילי חייבים לעשות בונדרול, כי צבע אקרילי לא אוהב אבק, צבע אקרילי חייבים לעשות על שטח נקי אחרי בונדרול. ועכשיו אני צובע רק תיקונים בנפרד, עשיתי בונדרול על התיקונים, בונדרול התייבש, ועכשיו אני צובע רק תיקונים, על מנת קצת להשוות אותם לשאר השטח של התקרה. זה צבע אקרילי, סופר קריל, לבן, מת. ואחרי שצבעתי כל התיקונים בנפרד, אחרי ייבוש מלא, אני צובע את כל התקרה ביחד, הכל בפעם אחת, על מנת שהכל יהיה לבן והכל יהיה זהה באותו מידה. וזה תוצאה סופית בעצם, הכל לבן, הכל זהה, אנחנו לא רואים את המקומות איפה שביצענו תיקונים. חברים, הסרט הזה נגמר, אם אהבתם את הסרט תשימו לייק, אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כי מנוי זה לא עולה כסף, אשתדל לעשות עוד סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.